לחבר פיזית זוג לכל מפקד ג'יפ לצורך העניין, יד ביד, לא להחליף ג'יפים במהלך כל הנסיעה. אתה ושאני נוסעת איתנו גם. אתה תוכל לשכוח את כל הימים הרעים ובקלות למתוח שעה למיליון רגעים. אתה תוכל לברוח מאביך, מאמך ומשמך, אך אפילו בסוף העולם לא תוכל לברוח מעצמך. אתה תוכל ועולים ונותנים גשם בגוש עציון, הם נמצאים ואז הם באים לפה, אין עננים, ולכן אתם רואים הכל יבש. באור בריחות בצבעים תמיד תוכל לברוח מאביך, מאמך ומשמך, אך אפילו מעצמך. תתחיל לצמח על אף צלקות ופצעים, אתה תוכל לצמוח את כל מה שטוב ונעים. אתה תפסיק לברוח מאביך, מאמך ומשמך, כי אפילו בסוף העולם לא תוכל לברוח מעצמך. אני נוסע את הסוף המושלם שנקרא לאור בסוף זה היה מה זה כיף, ואני מודה לכל מי שארגן את זה, וקיבלנו את הנהג הכי תותח בארץ, יזהר. נהג מספר 1. הנהג מספר 1. בסוף העולם היה כיף מאוד, תודה רבה, נהנינו, תהיו בריאים. אמן. תודה רבה. היה באמת כיף, היה קטלני פלוס. אתה נהנית? אני מאוד נהניתי. אני הכי נהניתי ממנו. החבר'ה, אתם בעוד שנתיים זה אלה שמאפשרים לנו לעשות את זה. שמגינים עלינו, שבאים עם נשק, שבאים עם הופעה. הנוהג הזה שהתחלנו אותו השנה של כלל יחידתי בעזרת השם, אני כמעט משוכנע שככל שהדברים תלויים בנו, אחת לשנה, אנחנו מבחינתנו יום אחד עוצרים ונותנים את מה שאנחנו יודעים לתת ומה שיכולים לתת למען הקהילה. תפסו את המקום, אנחנו איתכם. בסוף העולם